ברוכים הבאים. אתם נמצאים באתר הספרייה של מכללת דוד ילין. בסרטון זה נכיר שתי דרכים עיקריות להגיע למקורות מידע מתוך מאגרי המידע שספריית דוד ילין מציעה לכם. יש לנו שתי אפשרויות, או דרך תיבת החיפוש של הספרייה שאתם רואים לפניכם שנקראת קלדה, או דרך ההתחברות מהבית. עכשיו בשלב זה אנחנו ניכנס לקלדה. כאשר נשתמש בקלדה נוכל לבצע חיפוש ממקום אחד במקביל במאגרים שונים וגם בקטלוג הספרייה. זהו חיפוש מרוכז ונוח. מעבר בין קטלוג הספרייה לחיפוש במאגר המידע מתבצע כאן. יש גם אפשרות לחיפוש משולב שמאפשר לחפש גם בקטלוג הספרייה וגם במאגרי המידע. כפי שתראו כאן, יש צורך קודם כל להיכנס לחשבון המשתמש ולהזדהות עם מספר הזהות והסיסמה שמשמשת אתכם למודל. ועכשיו נעבור לאפשרות השנייה. האפשרות השנייה היא התחברות או הזדהות מהבית, ושם נתחבר מהבית ונגיע לרשימה של מאגרי מידע. כאן נצטרך להיכנס לכל מאגר בנפרד ולחפש חיפוש בממשק שלו, וכך נראה מסך ההתחברות. לאחר שהתחברתם תראו את רשימת מאגרי המידע. נלמד בצורה מפורטת יותר על מאגרי המידע ועל החיפוש בקלדה והחיפוש בהזדהות מהבית. מוזמנים לבחור בדרך שנוחה לכם להתחיל לחפש.